מקווה. קדימה, אז עם השיפועים אנחנו הסתדרנו, נכון? אני מקווה, ועכשיו נראה מה הבנתם מהשיפועים. טוב, השיפוע בסדר, זה לא מעניין, זה עשינו, נכון? את זה עשינו כרגע, מיקום התחלתי, שיפוע 0.25, קיבלנו את המשוואה. אוקיי, אז מה המסקנות? אחד, סימן של מהירות מראה את הכיוון. מהירות שלילית אין בה שום דבר מפחיד או שום דבר לא טבעי. מהירות שלילית הכוונה שהגוף נע בכיוון הפוך לכיוון שאנחנו מסיבה כלשהי בחרנו ככיוון חיובי. מהירות זה גוף נע בכיוון חיובי, מהירות שלילית בכיוון הפוך. בפיזיקה מהירות של מינוס 3a, הנה. כשאנחנו מדברים על גודל מהירות, הכוונה תמיד בערך כלל. אם אני אומר שגוף נע במהירות גדולה יותר, אז מינוס 3 הוא יותר גדול מפלוס 2. למרות שבמתמטיקה זה נראה מוזר, אז מהירות בערך מוחלט. בבקשה, חלק הראשון להעתיק, מה שבמסגרת. כן. כן. מהירות, אם אומרים שגוף נע במהירות 2 מטר לשנייה, או מינוס 3 מטר לשנייה, בפיזיקה מינוס 3 יותר גדול מ-2, בערך מוחלט. זה הכל. מהירות של התנאי פה. מהירות יותר גבוהה, כי עובר העתקים גדולים יותר באותו זמן. משהו כ-10 דקות לפני סוף השיעור שמישהו יזכיר לי אם אני אפספס. שאני חייב לתת שיעורי בית. אם לא תזכיר אני במילה אתן, שלא מקום. אם משהו לא מובן לשאול, אם הכל לא מובן גם לשאול, העיקר לא לשתוק. אפשר להעביר? לא. חבל? מאוד ארצי. איתן, זו שאתה גם, אנחנו מעתיקים את המעיד מהכל שנייה. בסדר? אני מציג כל שנייה. אחת מהסיבות, הדבר, החשש הכי, לא שהחשש, לא יודע איך להגדיר את זה, אני לא מסוגל לראות שאנשים אפילו עייפים נרדמים בשיעור. אז... אבל הם עייפים. מה? הם עייפים. נכון, אבל אני לא מסוגל, לכן אני מנסה לנער בצורה כלשהי. לא משנה, לזרוק טושים, לזרוק מפתחות. מה, בעצים? כן. המצגת הזאת במודות? הכל שם. אני אשתדל של המבנה הזה, מצגת שאלות, מצגת שאלות שיהיה לכם יותר קל למצוא. אגב, לא חסרות טעויות, טעויות ב-BOT או משהו אחר. אם תוכלו לכתוב בצורה כלשהי, בפורום, במייל, רק תודה, זה ישרת גם אתכם. מעביר? אין גוף. משוואה של, משוואת תנועה או משוואת מיקום זמן שמתוארת בגרף הזה. בבקשה, בעצם אני לא חייב למחוק כלום. מיקום התחלתי, 5. מהירות, קודם כל חיובית או שלילית? שלילית. שלילית, אם גרף רד, שיפוע שלילי, מינוס. למה שווה, למה שווה מהירות? 1.5. איך הגענו ל-1.5? תראו, מיקום סופי, 0, פחות מיקום התחלתי 15, זה מינוס 15. זמן סופי 10, פחות זמן התחלתי 0, 10. אז מינוס 15 חלקי 10, זה מינוס 1.5. קיבלנו משוואה שזה 15 מינוס 1.5 T. עד כאן? נקסט. הו-הו. אני מאוד מקווה שיש כאן גיאוגברה מוכנת. לא, צריך התנאה.
מכירים את אותך? משהו מאוד נחמד, תוכנה פיבר שמאפשרת לעשות דברים ממש ממש מדהימים. טוב, נתחיל. תאוצה בינתיים, אנחנו לא למדנו, אני מאפס אותה. הנה, תאוצה יפה. אז, מיקום התחלתי של גוף. אחד, תסתכלו על הגרף, איך הגרפים משתנים בהתאם למה שאני כותב. מיקום התחלתי שלילי, אז נקודת ההתחלה עולה או יורדת. הנה, אם זה... טוב, לא רוצה אפס. נגיד, מינוס, מינוס, שתיים, ומהירות עם מהירות חיובית, ככל שאני מגדיל מהירות חיובית. מה יקרה עם הגרף? השיפוע יגדל, כלומר זה יהפוך להיות תלול יותר, יותר קרוב לציר אנכי. ככל שאני מקטין את המהירות, אז הוא הופך להיות יותר מתון, כאשר מהירות אפס. מה המשמעות? מה המשמעות של דבר כזה? מנוע דומם, גוף היה במינוס 2, זמן הולך ועומד באותו מקום, לא בהכרח מנוע דומם, אבל מכונית לא זזה. ועם מהירות שלילית, מה זה אומר? run, נע בכיוון שלילי, ועם מהירות חיובית, היא נע בכיוון חיובי, ועם מהירות, איפה הייתי? זה לא נכון להגיד שהוא נע ברברס, הוא לא נע ברברס. זהו. גוף נקודתי, גוף נקודתי זה לא משנה קדימה או אחורה, אבל אפשר להגיד שנע ברברס, אני אשתמש במושג הזה כשאני אסביר תאוצה, זה בהחלט, אם זה יותר, אם אתה יותר מתחבר לביטוי נע ברברס, זה בסדר. נע בכיוון שלילי של הציר זה נע ברברס, לבריאות. טוב, עשינו את זה, ממשיך, וזה לא נקלט, כי עשיתי רק את זה. ייצוג גרפי של תנועה קצובה, נתחיל. משוואה, כל משבצת זה אחד. משוואה. X שווה T? X שווה, לא. זה לא יצא ממש יפה, רגע. זה אמור להיות כאן, אבל אני עשיתי את זה בצורה לא ממש מדויקת. טוב, X שווה, עשיתי את זה למשוואות. מיקום התחלתי שווה לאפס, נכון? אם כאן אין בעיה, אז x0 שווה לאפס. שיפוע, הכוונה שלי לפחות הייתה להעביר לפה, אני לא יודע למה זה קפץ, בואו נראה. כמות משבצות, כאן, 2, 4, 6, 8, 10, 11. וכאן, 2, 4, 6, 8, 9. 1 חלקי 9, אני לא חושב שזה 1.25, נכון? לא. אז משהו לא בסדר אצלי, כי אני רואה שיכול להיות שאני צריך לכוון את זה למעלה. טוב, לא נבנה על זה. מה משותף לשני גרפים האלה? שיפוע. שיפוע. בהנחה שקווים מקבילים, גם לא בטוח שזה יצא לנכון, אם קווים מקבילים, אז זה אותו שיפוע, אותה מהירות. מה שונה ביניהם? נקודת התחלה, מיקום התחלתי. מיקום התחלתי של האדום או כתום, חיובי או שלילי? שלילי מתחת ל... אפס. טוב, מינוס שש, מה? זמן, גם זמן שונה, אבל במשוואה אין לך התייחסות לזמן, זה משוואה, פונקציה. כאן, מה אני יכול להגיד על מיקום התחלתי? פלוס. מהירות? מינוס. נגיד, אני כבר לא מסתכל לסמנים, צהוב ו... זה צבע כאן? ירוק. מה משותף? אותו שיפוע, אותה מהירות. בסדר. אוי, מה זה? מהירות אפס, גוף עומד במקום. המשוואה תראה ככה, תסתכלו. X שווה למינוס 3. X שווה מיקום התחלתי שזה מינוס 3, מהירות שווה לאפס, אז אפס כפול דבר כלשהו הוא אפס, לכן לא כותבים. פה, כאן זה יותר מדויק, זה מסיבתא. משוואה, מיקום התחלתי, 10, מהירות, ארבע, בסדר? מובן או להסביר? כן. את החלק של
4, תראה. מיקום סופי הוא 50, אם זה 40, זה 20, זה 40, ביניהם יש 2 משבצות. אז משבצת הבאה זה 10, 50. מיקום סופי 50, מיקום התחלתי 10. כלומר, שינוי 50 פחות 10 זה 40. כמה זמן שינוי הזה נעשה? תוך 10 שניות. 40 חלקי 10 זה 4. ולמה פחות 0? למה פחות 0? זמן סופי הוא 10 שניות, זמן התחלתי, זמן התחלתי 0. אם הוא התחיל מהתחלה. משוואת מיקום בעצם... בזמן. כן, משפט מיקום זמן, ככה היא נקראת, משפט מיקום זמן. נמיהרתי. מיקום התחלתי. אפס. מהירות. אחד. הבא בתור. מיקום התחלתי. אפס, מיקום התחלתי אפס, נקודת חיתוך עם ציר אנכי, זה מיקום התחלתי. מהירות? טוב, איך הגענו למינוס חמש? מיקום סופי מינוס 40, פחות מיקום התחלתי אפס, אז מינוס 40, חלקי 8 פחות אפס, מינוס 5 זאת משוואה. מובן? יש טעם להעתיק את זה? טוב מאוד. אה? מה זה? טוב, בעולם גרם אחרי שאנחנו רשמנו משוואות מיקום זמן, בעצם איזה מאפשר להשיג מטרה מרכזית של מכניקה? מטרה מרכזית של מכניקה אלה משוואות, זה למצוא מיקומו של הגוף בכל רגע נתון. נגיד שאני רוצה לדעת מיקום של כל אחד מהגופים אחרי 6 שניות. משוואה x שווה 10 ועוד 4t. במקום T אני מציב את 6, מציב ומקבל. בסדר? הצבה פשוטה. סרטוט גרף מתאר את המיקום. נו, ומה יהיה? טוב, נתחיל. רגע, אני לא יודע לאן עונה. טוב, זה פחות מעניין אותי. משוואה של כל אחד מהם, זה כבר חלק יותר קשה. חלק ראשון, A, B. A, B, C, D. משוואה של A, B. תחשבו, אני אפילו לא הסתפקתי עדיין. אז, X, A, B. שווה מינוס 10, מהירות חיובית או שלילית? חיובית. פלוס? 2. כמה? 2. X, B, C. מיקום התחלתי? 10, יפה, הוא מתחיל מ-10. מהירות חיובית או שלילית? שלילית. כמה זה 30 חלקי 5, כן, מינוס 6, x, c, d, תכף החלק המכשיל בהמשך, x, c, d שווה מינוס 20, נכון? פלוס. כמה זה בחמש? 20, זה 2 גם. 2. כי זה 20 לחלק ל... 20 לחלק ל... רגע, רגע, 2, נכון. פלוס 2T. עכשיו שאלה. מהו מיקומו של הגוף ב... תכף אני אראה מה יש כאן בהמשך. אין כאן בהמשך. מהו מיקומו של הגוף ב-T שווה 5 שניות? יפה. 5 שניות, קודם כל אתם בודקים בתחום שיפוט איזה מועצה אזורית נמצא 5 שניות. בחלק הראשון. לכן אני מציב את החמש שניות לחלק הראשון. למשל, אם אני רוצה לדעת x5 שווה למינוס 10 ועוד 2 כפול 5, מה קיבלתי? 0 מטר. אני רוצה לדעת x ב-t שווה ל-7 שניות. לאן אני מציב את זה? עדיין. x7 שווה מינוס 10 פלוס 2 כפול 7 שווה 4 מטרים וכן הלאה.
אם אני רוצה לדעת x 13, איפה זה נמצא? ב-BC. יפה. x 13 נמצא ב-BC, אז אני מציב את זה כאן. x 13 שווה 10 מינוס 6 כפול? 4. כפול? 3. יפה, 3. למה 3? אם אני נמצא בחלק שני, החלק שני התחיל ממתי? מאיזה? מ-10. אז מ-10 עד 13, כמה שניות חלפו כאן? 3. רק 3 שניות. זהו, עברתם את המבחן. אז 10 מינוס, אתה יודע כמה זה יוצא? מינוס 8 מטר. בודקים. 13 זה משהו כאן. גוף מתחת, הגיוני, יכול להיות. X 20. איפה הוא נמצא? 20. X 20 שווה למינוס 20 פלוס 2 כפול 5, מעולה. שווה למינוס 10 מטר. שאלות. מובן? להעתיק? לא, בכיף, אני מעדיף שלא. עכשיו אני מתחיל להתעלל בכם. כן? טוב, אתה אופטימי. אתה מה זה אופטימי? אמרתי דאונלוד, דרופבוקס עושה לי בעיות. למה? מחשבים שונאים אותי היום. דאונלוד? כאילו רומז שאני צריך לעזוב את דרופבוקס. טוב, אין בעיה. אם יש כאן ג'אוג'ברה, הבנתי, אין ג'אוג'ברה, מבוטל. אז התעללות לא הצליחה. גרף מהירות זמן בתנועה קצובה. בתנועה קצובה, מה אפשר להגיד על מהירות? שהיא שווה, היא לא משתנה, מהירות קבועה. אז איך יראה גרף שהזמן הולך וגדל, והמהירות לא משתנה? קו ישר מקביל לציר X. כאן מהירות שווה, שאתם לא תספרו, 10, כאן מהירות שווה, תספרו. 10. נו באמת, 10. שימו לב מה כתוב בצירים, תמיד, מהירות כפונקציה של זמן. אז זה מהירות, 4. כן, נו, 10. גם 10. וכאן גם 10, נכון? 0. וכאן גם 10, נכון? אה? מי אמר 2? מינוס 2. מה זה מינוס 2? אחורה, כיוון שלילי, רוורס, תקראו איך שאתם רוצים. יש לי עוד משהו? זהו. בגרף מהירות זמן, מגרף מהירות זמן אפשר לקבל תוצאה מעניינת שהיא נקראת העתק. איך מקבלים מגרף מהירות זמן העתק? אנחנו יודעים שהעתק זה מהירות כפול זמן. גרף מהירות כפול זמן. אם אני כופל מהירות בזמן, מפיזיקה אני מקבל העתק, ומגיאומטריה אני מקבל שטח של מלבן. אז שטח של מלבן, שטח בין גרף מהירות זמן וציר הזמן, הוא תמיד נותן העתק. את זה להעתיק. גם לעצלנים שלא רוצים. וואי, זה כיף, זה קיץ. אני אעזור הביתה באור. לא, היו כאן קורסים שאני סיימתי איתם ב-9 בערב. אהה. בסדר. כן. חיירת גשם. כן. גם בלי גשם. וכן, בחורף זה מסתיים, בשש זה כבר חושך. רגע, אנחנו מסיימים גם היום וגם יום חמישי בשש? עשרה לחמש. ביום בשש? רגע, איזה יכול להיות? בחמישי אנחנו מתחילים באחת, נכון? כן. מתחילים באחת וחמש שעות, אז איך זה יכול להיות שאנחנו מסיימים בחמש? לא יכול להיות. כן, כן. היום אנחנו מסיימים בשש. יש חמישי. יום 6:50? היום יש לנו 5 שעות? כן.
אה, אז אני התבלבלתי, בסדר. טוב, כבר רציתי, קיליתי. אז זה בסדר. אני אספיק עוד קצת להתראה. הייתי בטוח שחמש שעות זה יום חמישי. ועוד הייתם במתמטיקה בבוקר? או שלא? אה, התחלתם רק ממני? כן. זה קבוע כאילו? או שהיום חתמי? אמור להיות לנו תרגול. תרגול, בסדר. אז יהיה לכם תרגול משבוע הבא. זה תרגילו. מה ההסבר של זה שה... הסבר פשוט מתמטיקה. שהשטח הוא זהה למכפלה. בגלל שזה מלבן. כן. מכפלה של, מכפלה של מהירות בזמן זה העתק מהגדרה ומגיאומטריה במלבן מכפלה של צלעות זה שטח, זה כל. אגב, בעובדה הזאת אנחנו נשתמש גם בהמשך. אפשר להמשיך? וואטסאפ זה דבר חופר. אני לא אמרתי לכם כלום. המלצתי, כל אחד יש רוצה. פתאום פייסבוק זה פחות חופר. בעיניי פייסבוק זה החופר. בסדר, כל אחד עם הדעות שלו. רוצה את המספר שלי? אני זוכר עדיין את המספר ב-ICQ. 134, 143, 5. יש שש ספרות, הייתי אני הייתי בימי הראשונים, אבל אחר כך איבדתי את זה, ועשיתי חדש. תשמע, המייל שלי, הייתי גם בין הראשונים, תפסתי ברות למייל אישי. תוך לסנדרו כזה. מה? גם אני הייתי יחס פרטי. זה לא מוכר. אז זהו, זה פרטי. אני לא משלם מה משעמם לך, למה בחרת את זה כפרטי? לא, יש לי עוד כמה, אבל זה העיקרי שלי. אפשר להמשיך? הבנתי, אין תגובה ממשיך. טוב, בואו נראה. יש כמה גרפים, כמה משוואות, x שווה אז 10 ועוד 4t, x שווה t ו-x שווה מינוס 5t. אני רוצה לסרטט משוואה מהירות כפונקציה של הזמן בכל אחד מהם. למה שווה מהירות במקרה ראשון? מהירות, 4 לפני מבנה, הנה, זה הגרף ירוק. למה שווה מהירות במקרה שני? 1t זה 1. מהירות במקרה השלישי, מינוס 5, נכון. ואז לפי אותם, לא לפי אותם גרפים, טוב, לבריאות, אז בואו נראה, מהו העתק של גוף ראשון, בלי משוואות לפי הגרף, במשך 5 שניות? ירוק ב-5 שניות. איך אני עושה את זה? מוריד כאן ענך, ב-5 שניות מוריד ענך. מקבל מלבן. השטח של מלבן זה 5 כפול 4, 20. בעצם אני יכול לעשות אותו דבר דרך משוואה, תלוי מה נתון לכם. פשוט דרך נוספת למצוא העתק. שני אחים. טוב, למי שיש כוח לקרוא תקראו, ליין. מה שמישהו אמר שיש שם שורה לשורה, בהתחלה במצגות מישהו אמר, אתה אמרת, עכשיו תראה, זה זה. אז איפה האח הקטן? ירוק או כחול? ירוק. הוא רץ קדימה, אחר כך נזכר שהוא שכח מפתחות, רץ אחורה, ואחר כך עוד פעם רץ קדימה, ופה לא מובן איפה זה מסתתר. ואח הגדול, רגוע, אין לו מה להסיד, הוא הולך לאט לאט. רגע. זה מה שם. זה לא שלי, זה של סיפר.
הלאה, מי הגיע ראשון לבית הספר? כן, למה? במאה שישים שניות? מי הגיע ראשון? כדי לדעת מי הגיע ראשון, מה משותף לשניהם? שניהם יצאו באותו. הם עברו אותו מרחק, אותו העתק. בואו נראה, למה שווה העתק מי שיגיע ראשון, ההעתקים שווים. אז מי שעשה את זה בזמן אותו העתק, זמן קצר יותר, אז הוא הגיע ראשון. בואו נראה. אח הגדול הוא הגיע במהירות קבועה, אז אין לי שום בעיה למצוא את ההעתק. למה שווה ההעתק של האח הגדול? 200, נכון, 200 כפול 1. אז 200 מטר זה מרחק. מי גר כל כך קרוב לבית ספר? אני הייתי גרה בעשרים. באמת? בערך 150 מטר. הצלצולים לא הציפו? זה לא צלצול, זה מנגינת האמת. אתה יותר רוקד לבית ספר. הבנתי, טוב. אני לא אשכח, באקו היה באשכול פייס, עשו תחרות. בקיצור, התלמידים בחרו צלצול. מכירים את זה. כן. אני לא. אני לא סובל את השיר, אני כבר שנתיים לא שם, עדיין. זיקוקים! הזיקוקים בחרו כצלצול. וכל הרגע שאני שומע את השיר, אני נזכר, צריך להיכנס לשיעור. אז בואו נראה. מה? זה בדרסקי באשכול פייס. בדרסקי זה חטיבה עליונה, באשכול פייס זה איפה שחטיבות ביניים, רוז והילד. שם זה הפייס. אז שם זיקוקים. שנה שעברת, שם זה קוקי. טוב, מהו העתק של האח הקטן? בואו נראה. בשתי שניות, רגע, איפה? זה אפס. ב-50 שניות ראשונות, מה יהיה העתקו? בואו נראה. מ-0 עד 50, שטח זה 2 כפול 50, זה 100 מטר. אחר כך, העתק שלו, מפה עד לפה, כמה זה? זה שתי שניות, הוא נע במהירות מינוס 2 מטר לשנייה, במשך מ-50 עד 100, מינוס 100. אז, איפה הייתי? זה מ-50 עד 100. מ-50 עד 100, הוא היה מינוס 100 מטר, הוא חזר בחזרה. ואחר כך, מ-100 עד 150, זה לא 150. זה 160, זה 160 ומשהו. באיזה מהירות עונה? לא, 4. 4, זה 2, זה 3 וזה 4, זה הגרף. מה? נו, אז זה 4. 3. למה? צודק, צודקים, צודקים, 3. 3, כמה זמן עונה במהירות 3? נגיד, 165 נגיד? לא מה, 65 בערך. 65 כפול 3, כמה זה? 63. כלומר, כמעט 200. אם זה יהיה, נגיד, לא 63, 64, 64 כפול 3, זה 200 ומשהו, נכון? 202. אז אם זה 64, בהנחה שזה 64, מי יגיע ראשון לבית ספר? האח הקטן. כי הוא סיים את ההתרצותיות שלו, ב-160 שניות, והגדול ב-200 שניות. אני לא יודע אם יש להם תשובה. אז זה רואים בגרף. מה? זה פחות קרה. רגע, אח קטן הגיע לבית הספר הראשון בזמן הוא פחות מ-200 שניות. מה? כן. לחשב כדי... כאן רואים את זה. כן, זהו. האמת כן. אפשר, אפשר לראות אם הגרף נעצר פה, אז הוא סיים את התנועה שלו וזהו. טוב, עשיתי תרגול נוסף. מהו מרחק מבית הספר? מה המרחק? 200 מטר. נו, זוז כבר. 200 שניות. לאחר, 200 שניות, 200 מטר, בסדר. מה עוד הייתה? באיזה נקודה ובאיזה שנייה האחים נפגשים בפעם הראשונה לאחר יציאת מהבית? לא יודע. כשהם נפגשים,
אז יש להם... איפה הם נפגשים? מה קורה בנקודת מפגש? ה-X שלהם 0 הוא שווה. המרחק מהבית שווה, או יותר מדויק, מיקום. יש להם אותו מיקום. ברגע שהם נפגשים, יש להם אותו מיקום. ועכשיו אני מתחיל להפוך את הגרף מהירות זמן למשוואות, ולבדוק. בואו ננסה לפי גרף מהירות זמן, לרשום משוואת תנועה של כל אחד מהאחים וכל אחד מהשלבים. בשלב ראשון, משוואה של האח הגדול. שלב 1, מ-0 עד 50. האח הגדול, משוואה שלו. משוואת מיקום זמן, מיקום התחלתי. 0, 0, מיקום התחלתי. מיקום התחלתי, שניהם יצאו מאותה נקודה, מהבית. אז תזכרו ככה, שיקולי הצלנות בפיזיקה זה דבר חשוב ביותר. אם אתם יכולים לבחור נקודת ההתחלה כך שהיא תהיה 0, תעשו את זה. פחות כאב ראש. אז x1 שווה ל-0, באיזה מהירות הוא נע? 2, 1, ועוד t. הקטן, x2 קטן, שווה מיקום התחלתי 0, מהירות, הוא נע במהירות 2t. האם הם נפגשים בנקודה כלשהי? כדי שהם ייפגשו, אני חייב למצוא זמן מפגש. איך אני יכול למצוא זמן מפגש? להשוות את המיקום. כלומר, x1 של x2, נקודת מפגש, זה מיקום שלהם שווה. אז 0 ועוד t שווה ל-0 ועוד 2t. מה אני מקבל מפה? רגע, מה אני מקבל מפה? ש1 שווה ל-2 לא קיים. לכן, בחלק הראשון אין מפגש. חלק שני. בחלק שני שהוא מ-50 ל-100, מ-50 ל-100. גדול, משוואה של גדול? לא. מה משתנה? המיקום התחלתי. ב-50, האח הגדול נמצא באיזה נקודה? הוא נמצא ברגע 50 שניות, במהירות של 1 מטר לשנייה, אז הוא נמצא במרחק של 50. אז x1 שווה 50, מהירות שלו, עוד דבר ועוד t. אח הקטן, x2 שווה. מהו מיקום התחלתי של אח הקטן, באיזה נקודה הוא נמצא ב-t שווה ל-50? עכשיו החישוב שאנחנו עשינו הוא כן מועיל. גם 50. לא. הוא נע. הוא עובר 50 שניות במהירות 2, אז הוא נמצא במקום של 100. 100, והמהירות שלו מינוס 2, מינוס 2t. בודק האם הם נפגשים. 50 ועוד t שווה ל-100 מינוס 2t, מעביר אגף 3t שווה ל-50, t שווה... 50 חלקי 3, כמה זה? 13 ומשהו? 16? נכון, 16 ומשהו. לא. כן, 16 ומשהו. כמה? מי שמחשב? טוב, 16 ומשהו. כלומר, הם ייפגשו אחרי 16 שניות, אבל איך זה יכול להיות? הם כבר הגיעו ל-50. מתחילת הקטע. אז 16 ומשהו מתחילת הקטע, כלומר הם ייפגשו ב-T שווה 50 ועוד 16 ומשהו. ב-66 ומשהו שניות הם ייפגשו בפעם השנה. בסדר? טוב. בואו נראה מה היא כותבת פה. כן, בדיוק אותו דבר. כמה יצא? איך הגענו ל-100? שטח מתחת לגרף. מהירות 2, זמן 50. ריבוע הזה אומר בין הזה השטח של 100. אז זה מיקום. שטח מתחת לגרם זה העתק. מתחת לגרם.
משהו קצת לא מסתדר. כן, בבקשה. בבקשה. אתה אומר שבחלק השני הם נפגשים, אבל בחלק השני הוא רץ אחורה. נכון. אז איך בחלק הראשון הם נפגשים? כי בחלק הראשון, בואו נראה, בחלק השני האח הקטן הוא עוקף את הגדול, נכון? לכן הם לא נפגשו. כי מההתחלה הקטן רץ יותר מהר. טוב, לא מעניין אותי. מה יש לנו עוד? באיזה נקודה ובאיזה שנייה האחים ייפגשו בפעם השנייה? רוצים לנסות לבד? נפתעתי במשוואה. עכשיו זה בחלק השלישי. כמובן, אנחנו עברנו שני חלקים ראשונים, חלק השלישי. האמת, נמאס לי לעשות את זה. מי שרוצה להחליף אותי? הבנתי. טוב. מי אין ברירה? מ-100 עד 164 נגיד, מ-100 עד 164. גדול. משוואה שלו. ב-100, איפה הוא היה? 100. אז x1 שווה 100, ועוד t הוא מאוד מאוד שומרני, מה אתה מתבוד? מה? למה 100 מתייחס לאח הגדול? כי אח הגדול ב-t שווה ל-100, הוא נע כל הזמן במהירות 1 מטר לשנייה, במשך 100 שניות, 100 כפול 1 זה 100 מטר. בסדר? הקטן. x2 שווה. מיקום התחלתי של הקטן ב-t שווה ל-0. 0. מובן? הוא חזר, ואז הוא היה כאן פלוס 100, כאן מינוס 100, אז הוא היה ב-0. 0. אני אכתוב את 0, מהירות שלו? איזה מינוס? ועוד 3t. בודק. כן. איך הגעתי ל-0? ב-50 שניות ראשונות עונה במהירות של 2 ועובר פלוס 100, אוקיי? אתה חייב לחשב את זה? כן. בדרך שלו? כן. זה השילוב בשטחים. כאן, בחלק השני, הוא נע, רגע, איפה היינו? זה 0, הוא נע במהירות מינוס 2, כלומר חוזר אחורה, במשך אותם 50 שניות, אז הוא עובר מינוס 100. אם העתק היה 100 ומינוס 100, ביחד זה 0, אז הוא נמצא ב-0. לא בבית. הוא עשה? כן בבית. כן בבית, זהו, השתכנעתי. אז מה אני מקבל פה? 100 ועוד T שווה ל-3T, מכאן אני מקבל ש-2T שווה ל-100, מפה נובע ש-T שווה ל-50 שניות. אז מה יהיה תשובה סופית? מתי הם ייפגשו בפעם השנייה? 150. לא. אנחנו התחלנו, המשוואה הזאת היא מתחילה ב-100. לכן הזמן הזה זה החל מ-100. אז התשובה 150 שניות. בודקים. איבנו. עוד שאלות? כמה יש על? כן. שלוש T, כי המהירות של האח הקטן בחלק השלישי היא 3 מטר לשנייה. 0, 1, 2, 3. מה שתיקנתם אותי. מה זה אומר אין בתשובות? מה? מה עוד אין בתשובות? מטר. לא, מטר. איפה אתה רואה אין? בסדר? מר, אין מטר. באיזה שנייה האח הקטן הגיע לבית הספר? אני רוצה מדויק. כמה זמן לקח לו לעבור את ההיצע? רגע, שנייה, מה המרחק לבית הספר? אנחנו כבר יודעים מה המרחק. מה המרחק לבית הספר? 200. נכון. אתה יכול לדעת כמה הוא עושה. באיזה מהירות הוא נע? הוא הלך, הוא נע במהירות שלוש. נכון. אז? מה? לא צריך את התשובה מספרית. איך אתה עושה את זה? כי הוא נע במהירות שלוש, הוא צריך לעבור 200 מטר. כן. מה אתה מחלק במה? מה אתה כופל במה? הוא עובר 100 מטר,
לא, תראו. כאן הוא נמצא, האח הקטן נמצא באפס, נכון? הוא נמצא ועונה במהירות 3. והמרחק שעובר עד לבית הספר זה 200 מטר. אז אם הוא עובר 200 מטר במהירות 3 מטר לשנייה, תוך כמה זמן הוא עושה את זה? 200 חלקי 3. 66 ושני שליש שניות. אני מקווה שהיא סיימה, כן, היא סיימה. טוב, לפי גרף מיקום זמן אפשר לסרטט גרף מהירות זמן. למשל, איך ייראה גרף מהירות זמן שהוא מתאים לגרף מיקום זמן כזה, בהנחה שזה צריך להגיע לנקודה הזאת? זה כל השטויות שלי. קו ישר שהוא שווה ל... מקביל ל-T, למה הערך? אחד, אלכסון. אם זה מגיע באלכסון, אז לכל אחד זה אחד. בואו נראה מה עשיתי. M שווה ל-1. גרף של מהירות בתנועה קצובה לא. אם יש תאוצה, כן, אתה תראה את זה בכמויות, אל תדאג. טוב, אז שיפוע מיקום זמן שווה לזה. כאן, איך זה ייראה בגרף מהירות זמן? קו אדום? מה זה אפס? קו ישר, איפה? ישר כזה, ישר כזה, ישר על ציר הזמן. הלאה. איך זה יראה? מהירות שלילית, בואו נראה למה היא שווה. כאן זה 3 וכאן זה 6. מינוס 2. אז איך זה יראה בגרף מהירות זמן? מתחת לצירתי. צודק. יש לי עוד משהו? משעמם לי. נו. למה שווה המהירות? פלוס חצי. משהו כזה. טוב, אני חושב שבזה סיימתי. שיפוע בגרף מיקום זמן שווה למהירות. כתבתם את זה באיזשהו מקום? לא. לא? לכתוב בבקשה. רק את הצהוב, הכחול, התכלת, לא יודע כמה מכם התנסו בחמש יחידות בעבר? לא הרבה. ועד לאיזה שלב? עד הסוף? ציון? זה הכי מבאס שיכול להיות, כי 70 זה כבר הכל. וואו. סיפור כזה עוד לא שמעתי. כשאתם מסרטים, כשאתם מתבקשים לסרטט גרף של מהירות זמן בהתאם לגרף מיקום זמן, אז כדאי לסרטט אחד מתחת לשני, כדי שיהיה יותר קל לסנכרן את הזמנים. זה הכל, פשוט איזה טיפ. נתחיל. טוב, גוף A יוצא מראשית הסירים במהירות 4.75 מטר לשנייה, בכיוון ימין. בדיוק ברגע תחילת התנועה של A יוצא גוף B מנקודה הנמצאת 24.5 מטר מימין לראשית בכיוון שמאל במהירות 3.25 מטר לשנייה. כן. אז 4.75 ימינה ו-3.25 מינוס 3.25 או 3.25 שמאלה. 1, 2, פרום. טוב, למרות שהם חייבים לצאת בו זמנית. נתונים. איך אני רושם נתונים? את זה כבר אני מעתיק מהלוח.
מה? שני גופים. קודם כל, אני רושם שמהירות V1, לא, X0 של גוף A, X0A שווה ל-0 מטר. למה 0 מטר? כי כתוב שזה יוצא מראשית הצירים. VA שווה 4.75, אני אכתוב ככה, ימינה. לא פלוס ולא מינוס, כי זכותי לבחור כיוון חיובי איך שאני רוצה. X0 של גוף B שווה 24.5 מטר, ו-VB שווה 3.25 מטר לשנייה שמאלה. זהו, אלה הנתונים. שאלה ראשונה, כתוב משוואת מיקום, סרטט גרף מיקום, אני אחזור, סרטט גרף מהירות, מתי ואיכן הבנתי. אז בשאלות כאלה, חשוב לבחור נקודת ההתחלה, כאן כבר בחרו עבורנו ראשית הצירים, וכיוון חיובי של ציר X. זכותי לבחור כיוון חיובי של ציר X או ימינה או שמאלה, התוצאה תהיה אותה תוצאה. במקרה הזה, אם אני אלך לפי הסרטוט, אז כיוון חיובי של ציר X נבחר ימינה, ונקודה שבה נמצא גוף A נבחרה כ-0. אז זה 0, זה נקודה A, זו מהירות VA, וזאת נקודה B, איפה סימנתי את זה? B שנמצאת ב-24.5 וזאת מהירות VB. מה שאני צריך לרשום זה משוואות מיקום זמן לכל אחד מהגופים. משוואת מיקום זמן, כל רושמים את המשוואה, X שווה X0 פלוס VT. לא חייבים לזכור אותה, למרות שתזכרו אותה מהר, היא מופיעה בדף נוסחות. XA שווה, תעזרו לי. אפס ועוד. אפס, אני ארשום אותו למרות שלא חובה, ועוד כמהירות בכיוון חיובי של ציר X, לכן היא חיובית. 4.75. T. XB שווה. 24.5. מינוס 3.25. אפשר להעביר שקופית? לא רגע. לא רגע. אה, בכלל לא רגע. טוב, לא רגע הזה אנחנו נעצור. נצא להפסקה, הפסקת פרסומות. קצרה של 10 דקות. מה צריך לעשות על זה? מה? למצוא למי שמשעמם, בבקשה. אבל למי שלא משעמם יוצא להפסקה. כן, בבקשה. טוב, רק שקחו בחשבון, אני משאיר מיקרופון דלוק, אז... תמיד יש יוזם, מי שלא עושה, אל תקפוצה. אה, לא, וואו, זה כמות קבוצות. לא, יש קבוצה... קבוצה לטרמפים, קבוצה ל... כן, קבוצה לטרמפים, עוד יותר פשוט. לא. זה אני מכיר. יש לי רק כתובות מייל. זה לא סיפור להם. תראה, כשאני בקורסים, לא, תקשיב, עם התלמידים שלי, דרך י' ב' יש לי, אני בקבוצות, אבל כשאני הצעתי להצטרף לקבוצה כדי לעזור לחבר'ה בקורס הקודם, אמרו לא, לא, לא. למה?
כי רוצים להעתיק. לא, להעתיק, מה אכפת לי? לא, שיעורי בית, נכון. לא, לא. להפך, אני תיארתי לעצמי כמה קללות, שמעתי. כעיקרון אפשרי, אבל טוב, תחשבו, בינתיים תסתובבו לבד לקראת המבחן אולי. מיקרופון דלוק, קחו בחשבון, אני לא רוצה, או שלנתק אותו. יאללה, נתק. ונראה מה, דקה. יש כאן, אין כאן פריז, נכון? יש באזה של המקרן. איפה? במקרן, כן. איפה? אתה רואה כאן פריז? הקפאת תמונה. בוא נראה. זה רק כפתור. טוב, קחו הפסקה, תנוחו. או שרגע, יש כאן תלמידים חרוצים שנשארים פה? מה אני יכול לעשות? אתם יודעים מה? אני אנסה לנתק את המיקרופון.
טוב. איפה הייתי? הייתי שם. הנה. היינו בזה. טוב. אז כתבתי את המשוואות. מקווה שהוא ממשיך להקליט, כי אני הוצאתי והכנסתי מיקרופון, נראה. איפה הייתי? כתוב משוואות מיקום זמן, עשיתי. סרטט גרף מיקום זמן באותה מערכת צירים עבור הגופים. מה זה? אה, אוקיי, אפשר למחוק? אתה יכול לגזול את הדוש? מה? את הדוש שלי, את יכול שם, עולה כן, זה שלך. נכון, לא השתמעת בכחול. אפשר למחוק? אין תגובה, מוכר? טוב, מיקום זמן. בואו נראה. מיקום זמן זה X מטרים כפונקציה של T שניות. שימו לב, איך אני אמור לצייר את זה? אני יכול לצייר עם ציר אופקי, ציר זמן כאן, או ציר זמן באמצע. אני, איך, מה כדאי לעשות? באמצע, כי יש לך מינוס. יש לי מהירות שלילית, אז אני מעדיף באמצע, למרות שאני לא יודע אם אני אצטרך את זה או לא. אבל בסדר, שיהיה. T שניות. שלב הבא, חייב לבחור קנה מידה. קנה מידה לא חייב להיות זהה בשני הצירים, אבל בכל ציר חייב להיות אחיד. מה הכוונה? אם למשל כאן אני מגיע גוף A, מתחיל מ-0 ומגיע למהירות, לא ככה. מהו מיקום המקסימלי שאני חייב לצייר בגרף? 4.75. לא, מיקום. 24.5. אז ה-X המרבי שלי צריך להיות 24.5. אני חושב שדווקא כדאי לעשות את הציר למטה. כן. ציר למטה יהיה יותר נחמד. T זמן, יש לי משבצות, איזה כיף. אז 24.5. 24.5, אז אני צריך לחלק את זה ככה שיהיה 25. בואו נראה, נגיד 5, 10, יכול להיות. 5, 10, 15, 20, 25. יצא דווקא לא רע, למה לא רע? גרף צריך, זה לא דרישה שהיא כאילו דרישת ברזל, זה דרישה מומלץ לעשות גרף שהוא יתפוס, הגרף יתפוס משהו כ-70% מהמערכת צעיר. אז 24.5, אם זה 25, 24.5 זה משהו כאן מאוד קרוב. מתחילים, גרף ראשון, 0, זמן. זמן, אין לי מושג מתי הם ייפגשו. בואו נראה, הערכה, 3 שניות. רגע, איזה גרף אתה עושה עכשיו? מיקום זמן. סרטט גרף מיקום זמן. טוב, אז אני עושה ככה, שנייה אחת, 4 משבצות. שנייה, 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 שלישית, אני חושב שזה יספיק לי, רביעית. מתחיל לסרטט גרף. גרף ראשון, מתחיל ב-0, ובכל שנייה הוא עובר 4.75 מטר. 4.75 לא נוח לי. בואו נראה, פעמיים, שתי שניות, איזה מרחק הוא עובר? 9, נכון? 9 זה יותר הגיוני. לא, 8 ועוד 1.5, 9.5, אוקיי, זה קרוב ל-10. אז אני אומר משהו כזה, במשך שתי שניות. נקודה אחת, נקודה שנייה, ננסה עוד פעם, יותר פעם, גרף אחד. גרף שני, מתחיל ב-24.5, משהו כמו נקודה הזאת, ויורד 3.25 מטר בכל שנייה. 3.25 לא נוח, אז אני לוקח נגיד 4 שניות. ב-4 שניות, בכמה הוא ירד? 3.12 ועוד רבע 13. אם הוא היה ב-24.5 פחות 13, כמה זה? 10.5, משהו כזה? תעזרו לי עם המתמטיקה. 11.5? אני גרוע בחישובים.
אוקיי, ככה. אני מציב, אני רוצה לקבל כאן מספר שלם. אז, 24.5 מינוס 3.25 כפול 4. כמה זה? 11.5. 11.5, אם זה 10, אז 11.5 זה משהו כזה בערך, בקנה מידה שלי אני לא יכול, וזה כעבור 4 שניות. בערך, אני לא יכול לעשות את זה יותר מדויק בקנה מידה שאני בחרתי. משהו כזה. ניסיון נוסף. הצליח, כמעט. זה הגרף מיקום זמן. שאלות? אגב, איפה הם ייפגשו? בערך לפי הסרטוט שלי, משהו כמו שלוש שניות. מה? זה ארבע שניות, אגב? לא. בארבע שניות הוא צריך להגיע ל-11.5. מיקום. זה מיקום. מיקום התחלתי, מיקום כעבור ארבע שניות, מחבר ביניהם גרף קו ישר. כי זאת מהירות קבועה. גרף מהירות כפונקציה של זמן. איפה אני אסרטט את זה? אני אסרטט את זה פה. מהירות מטר לשנייה, זמן שניות. כאן אני לא צריך משהו יותר מדי מסובך. מהירות אחת פלוס 4.75, נגיד שאני אומר שזה 1, 2, 3, 4, 5, זה 5, אז 4.75 זה משהו כזה. והשני מינוס 3.25, מינוס 1, 2, 3, 4, מינוס 3. גרף השני תמיד יוצא לעקוב. הנה, משהו כזה. ועכשיו, מתי ואיכן ייפגשו הגבולות? מה קורה בנקודת המפגש? מה שווה? לא העתק, מיקום. לא בהכרח העתק. כי אחד יכול לעבור מרחק גדול יותר, מי שנע במהירות גדולה יותר, ההעתק שלו יהיה יותר גדול. המיקום שלהם שווה. אני רשמתי משוואות מיקום זמן לגוף ראשון A ולגוף B. אז בנקודת המפגש המקומות האלה חייבים להיות זהים. כלומר, אני כותב XA שווה ל-XB. מה הכוונה? 4.75T שווה ל-24.5 מינוס 3.25T. מפה נובע, מעביר אגב 7.8T, 8T שווה 24.5, מפה נובע T שווה, כמה זה 24.5? 8 זה 3 ו-0.6? 3.06 שניות. האם זה תואם לגרף? אפילו בקנה מידה שלי שאני לא עשיתי זה מדויק, זה די קרוב. מה המרחק בין הגופים ברגע 5 שניות לתנועתם? אין לי מושג. מי יכול לעזור לי? שאתם עדיין בהעתקה. עדיין בהעתקה. אני... כתוב כאן VT, מהירות כפונקציה של זמן. X, T, מיקום כפונקציה של זמן. לא באחת, בשניהם. בשניהם, ואז אתה מוצא מיקום של כל אחד מהגופים כעבור 5 שניות, ולא מחבר, מחסר. לא חושב, תכף נראה. אני חושב שזה חיסור, אבל אולי נראה. תכף נראה. לחכות או להמשיך? לחכות. בין הגופים. אם אתה מקבל שגוף אחד נמצא נגיד ב-8 וגוף שני נמצא ב-14, אז מה המרחק ביניהם? הפרש. לפחות אני רואה את זה ככה, נראה. באיזה ירוק? גרף מהירות זמן. מה זה מהירות זמן? מהירות כתלות בזמן. גוף אחד, גוף A, נע במהירות קבועה של 4.75, שזה כמעט 5, וגוף B נע במהירות קבועה מינוס 3.25. מינוס 3.25.
אגב, למה אני מתאמץ? יש כאן פתרון במצגת. אני לא מסוגל לעמוד ולדפדף את זה. רגע, אחרי שאני מדפדף, הכל יהיה כזה. כן, הכל יהיה יפה. אבל לא כאן, במצגת. לא אצלי. אני מועדים לכתוב. אגב, תגידו אחר כך מה עדיף לכם, פתרון על הלוח או פתרון במצגת? במצגת זה יותר יפה ומסודר. במצגת זה נשאר אחר כך. נכון, ואם אתה כותב את זה, אתה גם זוכר את הפתרון טוב לכתיבה. זה קרוב מטורף. אבל לפעמים שאתה מעדיק, אתה מהמחשבה. אז אני שוב, בזמן שאתם מעתיקים אני סתם חופר, בסדר? אני לא מסביר משהו. אני עושה מאמצים כדי לא להירדם. להירדם? אני יכול להירדם גם בעמידה, אגב. תראה. אם אני אגיד לך שיש לי... שיש... בדיוק. אז בשנים האחרונות אני כבר לא עושה מילואים, אבל עשיתי בדיקה במכון שינה פעמיים, ובסוף בכל המילואים קיבלתי כבר מנשק. כי מתוך שינה אני די עשרי. פעם בשיחת סיכום, שכולם עייפים כבר מתים, נרדמתי, ואיזשהו קצין צעיר בא להעיר אותי. מה? בשיחת סיכום. לא, זה היה בישיבה, בעולם. אבא. אז זה לא משהו לא קרבי. יש לך היסטוריה של התעללות באנשים, זה מדהים. למה אני כל כך אוהב ליישם את זה בכם? אפשר להמשיך? אוקיי, אין תגובה ממשיך. אז, מיקום, אני כותב כאן כדי לא למחוק את זה. מיקום XA אחרי 5 שניות שווה 0 ועוד 4.75 כפול 5. כמה זה? זה... 23. תודה, 23.75 מטר. ו-XB אחרי 5 שניות שווה ל-24.5 מינוס 3.25 כפול 5 שווה? מינוס 56, 75. מינוס 56, אוהו. מינוס 56.75 מטר, לפחות 75 בסיומת. מה המרחק ביניהם? 1.1 נמצא בפלוס 23. איך זה יכול להיות? טעות? טעות שלך. כמה? 8.25? בסדר. אני מעדיף לספוג כל הטעויות במקום לחשב לבד. כמה? 8.25? כן. 8.25. אז מה המרחק ביניהם? מרחק ביניהם דלתא X לא וקטור, מרחק שווה ל-23.75 פחות 8.25, משהו וחצי, 15.5. 15.5 מטר. ואחרון חביב, מתי יהיה מרחק בין הגופים שווה ל-5 מטר. טוב, על זה אנחנו נדלג בינתיים. בואו נבדוק מה קיבלנו. אני אשב. 1, 2, משוואות, 0 פלוס 4 שני, 24.5 מינוס, גרף 1, 2, משהו כזה, נקודת מפגש בערך ב-3, נכון? 3 גרפים קיבלנו, מתי ייפגשו משוואה אחת, משוואה שנייה, שווה בין המשוואות, קיבלנו 3.06, מה שקיבלנו, נקודת מפגש 3.06, למה 3? למה 3, אני לא מבין, גם התשובה לא נראית לי, ביקשו אחרי 5 שניות, נכון? טוב, השאלה הרביעית שאמרנו, מתי זה 1? אני צריך להציב את ה-3.06 ואחת המשוואות, ומתי הם יפגשו, ואז השאלה הבאה. אז לא הבנתי משהו? טוב. לא זו. אוקיי, איפה זה היה? מהו... מתי זה 1? מהו מרחק בין הגופים? לא, איכן... מצאנו מתי ולא מצאנו איכן. אוקיי, פספסתי. אז זה למצוא איכן... זמן מפגש, איפה 3, איפה 6, מצבים, רגע, לאיזה משוואה? לא משנה. עצבן.
טוב, אני לא עושה דברים כאלה בהמשך, אני כבר אומר. בחמש שניות זה מרחק ביניהם, איך אפשר למצוא אותו? 23.75, 8.15.5, זה מה שקיבלנו, נכון? החלק הבא, אין לי כבר כוח. מי שירצה יסתכל, אני לא עושה את זה. שאלות, עד כאן. אין שאלות? זה מעצבן, אבל בסדר. מהירות ממוצעת ומהירות רגעית. טוב, שוב אקו, כפיר, אתה תסבול עד הסוף. כי זה מסלול שאני מכיר, אפשר גם לצייר את זה בסדר, למרות שזה היה יותר מזמן. אז נסיעה לאקו, לא לצחוק, לי זה לוקח להגיע מבית לדרסקי, זה לקח לי 25 דקות. טוב, מה אתה מטוס? לא יודע, לא, בכלל, זה לפי החוק, לא, 25 עד לדרסקי, 30. חצי שעה. להפך, בדרך כלל כולם צוחקים מה אתה חילזון, משהו כזה, צו, מה זה רבע שעה על באקו, אני לא יודע. חצי שעה אני מגיע לקריות אפילו יותר. הנה, חיכיתי לזה. היה סקר. מה זה מה פתאום, כן? בטח. שתיים, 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 שתיים. אחי, מאוד חמוסת מגיע לאן, לאקו או לקריות? הוא אומר, הבית שלו, למקום שלך. לא, אבל בית שלי זה קרוב, זה חמש דקות לצאת מתקרב. לא יודע, בקיצור, חצי שעה בערך אני מגיע לשם, חצי שעה, אז, שיהיה, מטוס קל. מה המהירות ממוצעת? נגיד שמרחק, מה המרחק? מעכו? 20 קילומטר, משהו כזה? 25? 30, בואו נעשה 30. 30 קילומטר בחצי שעה. באיזה מהירות אני נוסע? אם אני עושה 30 קילומטר בחצי שעה, מה המהירות שלי? 60 קמ"ש. מה, אתם רוצים להגיד שאני נוסע כל הזמן 60 קמ"ש? או, כלומר, איך אני נוסע? בעיר, כשאני יוצא מהעיר, אני נוסע במהירות 50 קמ"ש, עוצר ברמזור, עוצר בכיכר, נותן זכות קדימה, צומת, פקקים, לא יודע מה, עבודות כביש, לא משנה. אבל אני עובר את ה-30 קילומטר בחצי שעה. כלומר, המהירות הממוצעת, זאת, מה זה? זה גרוע. המהירות הממוצעת, זאת מהירות קבועה, שאם הייתי נוסע כל הזמן במהירות הזאת, הייתי עובר העתק מסוים בזמן מסוים. לא בהכרח שאני תמיד נוסע במהירות הזאת. כלומר, אם אומרים שהמהירות הממוצעת שלי היא 60 קילומטר לשעה, זה לא אומר שכל הזמן אני נוסע ב-60 קמ"ש, אלא אם הייתי נוסע כל הזמן ב-60 קמ"ש, אז הייתי עובר את המרחק של 30 קילומטר בחצי שעה. אני יכול לנסוע שם 90 ולעצור ו-100 ולהיכנס לתחנת דלק, לא יודע מה. אז מהירות ממוצעת יחס של העתק שעובר גוף בזמן שחולף תוך כדי תנועת הגוף, מהירות ממוצעת היא גודל וקטור... רגע. שנייה, תנו לי. בעצם מה שאתם צריכים זה זה. 1, 2 בלבד. בלי מהירות רגעית. רק הגדרה של מהירות ממוצעת. אז מהירות ממוצעת זה העתק כולל, חלקי זמן כולל. אם התנועה היא מורכבת מקטעים, אז סכום של כל הקטעים, סכום של כל ההעתקים, חלקי סכום של כל הזמנים. קו מעל ה-V זה וקטור? לא. אז מה זה? מישהו מכיר את זה? לא, זה סימן של ממוצע. קו בלי חץ, זה במתמטיקה סימן של ממוצע. אז מהירות ממוצעת מסמנים ככה. זה דומה לוקטור, אבל למרות שהיא וקטור. ככה מסמנים אותה. רק דקה, אני אבדף. מהירות רגעית, דוגמא חישוק. אתה אומר X1, כשעצרת בדרך, וזה כאילו... כן, כן. למשל, יהיו שאלות בסגנון שמכונית עוברת, נגיד, חצי ראשון של הזמן במהירות הזאת, וחצי שני של הזמן במהירות אחרת.
או חצי ראשון של המרחק בזמן הזה, וחצי שני של המרחק בזמן אחר. כל מיני התחכמויות של פיזיקאים. יותר נכון של יורם אשלי, יש לי תרגילים טובים בזה. אפשר? לא. לא, חבל. אני אפילו אספיק לתת לכם שיעורי בית. איזה כיף. והשבוע אמרו לכם שהשבוע אין לכם תרגול, נכון? זה מתחיל משבוע הבא. כמה זמן יש לכם תרגול לפניי? שלוש שעות. שלוש שעות? אז אתם בכלל... טוב, אני שותק. כי זה מוקלט ואחר כך יאשרו אותי. תנו לי זכות להתקדם. יכול ללחוץ רגע עוד הפעם על הזה? הגדרה שנייה לא צריך, אנחנו נלמד את זה בצורה יותר מסודרת. לא, לא לכתוב את זה עכשיו, לא רוצה מהירות רגיעה. פשוט פספסתי ולא מחקתי את זה מהמצגת. מישהו מכיר את הסימן לימוס למטה? הבנתי. לא להתבלבל עם לומוס מהארי פוטר. מה? זה גבול, כן. ערך גבול. מה? אני חושב ש... יש עוד חדש? תשמע, עונש, אם אתה תעבור, רגע, איך יש סדרה מקבילה על היוון העתיקה? פרסי ג'קסון. נכון? לא, פשוט למה אני פונה להארי פוטר? כי הבן שלי כתבה והחליט שבוע לפני לחזור על כל הסדרה, ואז אני בערב, אני יושב במחשב ושומע. יש קטע כזה של הארי פוטר שאתה קורא את זה כמה פעמים? אני לא, את הארי פוטר אני קראתי פעם אחת, אבל עד לספר חמישי אני חושב, כי אז זה כבר נמאס. לא יודע, בשלב מסוים. לי! על טעם ועל ריח. הראשון זה היה ממש ממש יפה, שני איזשהו שלישי, רביעי בחמישי זה כבר מתחיל להבין אותי, ואני חושב שאני סיימתי בחמישי לקרוא. סיימת בבר מצווה? אני לא. אמא בר מצווה. אמא בר מצווה. סיימת לקרוא? סכם. או הארי פוטר? לא קורא. לקרוא? גם. אני לא מסוגל, אני קורא... באופן קבוע, אני קורא מפלאפון. תנחש. גארי פוטר. גארי פוטר, בדיוק. אגב, עכשיו יש לי עוד משהו בפלאפון, אם אתם מכירים, יש את המערכת TTS, Text to Speech, כל מלאכותי כזה, ואז כל הספרים שאני הולך, הלכה מהבית לפה לקחת למשהו כחצי שעה. אז במקום לשמוע מוזיקה, אני שומע ספר. זה מאוד מאוד מעניין. לפחות בשבילי. ממשיך. אנגלית, עברית לא קיים. אנגלית, כן. אנגלית, רוסית, איזה שפה? תגיד. עברית לא. בעצם. חיפשתי כי... יש באמת ספרים שהייתי מעדיף לשמוע. דוגמאות חישוב, בואו נראה. טוב, בואו נעשה את השבע הזאת. טוב. תקראו בינתיים את השבע. זמן. אגב, לא כל שיעור יהיה כזה ארוך, כי היום אני 5 שעות רק מסביר, ואתם לא מתרגלים. יהיו גם שיעורים שאני מסביר משהו ונותן לכם לתרגל, פותר תרגיל אחד ונותן לכם. פשוט שיעור ראשון אני חייב לתת פוש. אוקיי, רוכב אופנוע נסע, מכרמיאל לחיפה. חצי זמן הוא עבר במהירות 20 מטר לשנייה. כמה זה 20 מטר לשנייה בכמה? כפול 3.6, 72. ומחצית שנייה, הנה ההי שלי, ומחצית שנייה של הזמן במהירות 30 מטר לשנייה. מהי מהירות הממוצעת של האופנוע? מי שיחשב כאן ממוצע מתמטית, יקבל...
צריך את הפרחים. אבל לא יודעים מה... טוב, אז קודם כל, אני לא יכול להגיד את זה. מהירות, אני אכתוב ככה, V1 שווה ל-20 מטר לשנייה, והוא עשה את זה חצי מהזמן. T1 שווה ל-T2, ו-T1 ועוד T2 שווה ל-T total, זמן כולל. V2 שווה 20 מטר לשנייה. מה ידוע לי? 30, סליחה. 30 מטר לשנייה. אני רוצה לדעת מהירות ממוצעת. טוב, אין לי כוח לפתור את זה ללוח. אחד. מהירות ממוצעת זה העתק כולל חלקי זמן כולל. אז T, T total, כי T1 ו-T2 הם מחצי, חצי חצי. אז X1 שווה ל-V1 T1 ו-X2 V2 T2. בגלל ש-T1 ו-T2 הם זמנים שווים, אז אני פשוט יכול לכתוב T חלקי 2 ו-T חלקי 2. עד כאן זה מובן? לא מובן, ממשיך. מהירות ממוצעת שווה להעתק אחד ועוד העתק שני, כלומר V1 כפול חצי זמן כולל ועוד V2 חלקי כפול חצי זמן כולל, חלקי הזמן הכולל. מוצאים את T חלקי 2 במונה כגורם משותף ומצמצמים. מקבלים, דווקא במקרה הזה, מקבלים ממוצע רגיל. כלומר, בחלק מהמקרים אתם יכולים לחשב ממוצע רגיל, אבל אני לא ממליץ לעשות את זה, כי... כן. מהירות ממוצעת זה העתק כולל חלקי זמן כולל. בסדר? אני יודע שחצי הראשון של הזמן הוא נוסע במהירות 20, וחצי השני של הזמן הוא נוסע במהירות 30. מהו העתק זמנים שווים? מהו העתק בחצי ראשון של הזמן? העתק x1 זה 20 כפול t חלקי 2. מסכימה? x2 זה 30 כפול t חלקי 2. למה חלקי 2? כי זה חצי מהזמן. חצי מהזמן הכולל. בסדר? הלאה. אז העתק כולל דלתא x total שווה ל-20 t כפול t חלקי 2 ועוד 30 t חלקי 2. מהירות ממוצעת היא שווה דלתא x total העתק כולל חלקי זמן כולל, שאני סימנתי אותו כ-t. אם זה t חלקי 2, הזמן הכולל זה t. בסדר? ואז מה אני מקבל? מפה נובע, מהירות ממוצעת שווה 20 כפול t חלקי 2 ועוד 30 ועוד 30 כפול t חלקי 2, כל זה חלקי t. מוצאים t כגורם משותף, t חלקי 2 כגורם משותף, מצמצמים, מקבלים תשובה. אפשר להעתיק את זה, זה גם יש במצגת, אבל אתם רוצים להעתיק. זה נותן פה אותו דבר, כי אני חכה. אבל כאן ההבדל, רוכב אופנוע נוסע בחזרה מחיפה לכרמיאל, חצי דרך, לא מה, ותקבל תוצאה אחרת. מה? אפשר, נגיד כאן לא מתייחסים לכיוון, את יכולה נגיד שהחלפת את הכיוון לכיוון הפוך, לא משנה שהיא חיובית או שלילית, אבל זה לא יהיה ממוצע מתמטי. טוב, תראו, חצי מהדרך, מה זה חצי מהדרך? קודם כל אני צריך למצוא זמן, כמה זמן לקח לו לעבור חצי מהדרך. אז זמן T1 הוא שווה חצי דרך חלקי מהירות שלו בחצי הזה. הזמן שני זה חצי השני של הדרך, ש-X1 ו-X2 הם שווים, חלקי מהירות בחלק השני. ואז מקבלים, מהירות ממוצעת היא שווה העתק כולל חלקי זמן כולל. הסתבכת. מזמן הסתבכת. החלק הראשון מובן? החלק הראשון מובן? כן. כן. יש מישהו שלא הבין את החלק הראשון? שאני אסביר שוב? אין תגובה. החלק השני.
אותו דבר, מהירות אחת 20 מטר לשנייה, מהירות שנייה 30 מטר לשנייה. אבל אני יודע כאן שזה חצי דרך, נגיד, זה המרחק שעובר. זה x, זה x חלקי 2, זה x חלקי 2. כמה זמן לקח לו לעבור את המרחק הזה? זמן זה מרחק חלקי מהירות, כלומר x חלקי 2 חלקי v1. איך מחלקים שבר במספר? מי זוכר? כופלים בהופכי שלו, כלומר זה שווה x חלקי 2v1. מובן? כמה זמן לקח לו לעבור את החצי השני? המרחק זה אותו x חלקי 2, אבל חלקי v2, שזה שווה x חלקי 2v2. מובן? יפה, עכשיו, מהירות ממוצעת היא שווה העתק כולל, שזה x, חלקי זמן כולל. מה זה זמן כולל? זה זמן הזה, x חלקי 2v1 ועוד x חלקי 2v2. עד כאן בסדר? אפשר להמשיך? למטה אני מוציא x כגורם משותף. x חלקי x, 1 חלקי 2v1 ועוד 1 חלקי 2v2. x וx מסתמצם. מה נשאר לי? 1 חלקי, מתמטיקה. שני שברים. איך אני יכול לחבר שני שברים? מכנה משותף. מה הוא מכנה משותף? 2v1 v2. כאן אני כופל. אם זה היה 2v1, אז אותו אני כופל ב-v2, ואותו אני כופל ב-v1. ומקבל כאן v2 ועוד v1, או v1 ועוד v2. בגלל שיש לי 1 חלקי כל הסיפור הזה, אני הופך אותו ומקבל 2v1 v2 חלקי v1 פלוס v2. מציב, מהירות ממוצעת שווה 2 כפול 30 כפול 20, שזה כמה זה יוצא? 1200, משהו כזה? כמה זה? 30 זה 600, כן, 1200. חלקי 30 ועוד 20. 1200 חלקי 50, זה 120 חלקי 5, טוב, התשובה על הלוח. שאלות. למה הדרך, למה המהירות הממוצעת שלו הייתה יותר גבוהה? כי בהתחלה חצי דרך וחצי זמן. פשוט התרגיל הזה מראה שאתה צריך ללכת לפי הגדרה, שמהירות ממוצעת זה העתק כולל חלקי זמן כולל. תסתכל מה ההבדל הקטן בניסוח. חצי זמן וחצי דרך. בחצי דרך אנחנו נוסע יותר לאט או יותר מהר? טוב, אני חושב שאני יכול לסגור את המצגת, נכון? כי אני כתבתי על הלוח. הנה, שאלה, טוב, שאלה חשובה. מה, עד כך, סליחה, הייתה לך שאלה, התעלמתי. אתה יכול להציב. אין לי בעיה במבחן שאתם, אני רוצה שאתם תתרגלו לכתוב את זה באותיות, אבל אם תציב, לא מוריד על זה ניקוד. כן, אין שום בעיה. אני מאוד לא אוהב מספרים, אתם תתרגלו לזה. לכן אני מעדיף לעשות הכל באותיות. מה? לא תמיד, יש שלבים, שאלה שלהמשיך באותיות זה מסבך יותר מדי. כן, שלבים שהמספרים גם מתחילים לסדר לך הכל באותיות. נכון, למשל בתיות. טוב, תן לך שאתם זה עם עזר. כן, אפשר להעביר? לא, אני חושב ש... מחיאות כפיים, סיימנו. טוב, אני אתחיל דווקא משיעורי בית, ואחר כך נראה מה אפשר לעשות. רוצה, לא רוצה, אני עוצר את ההנגאוטס.